הרוצום חוגג 50 שנה להוט ווילס ומפרגן לכם בפרסים שווים במיוחד. המכוניות המטריפות בעולם מגיעות אליכם. מוכנים לאסוף את כולם? צאו לדרך. צפו במצעד הפעלולים של הוט ווילס. כנסו לאתר זום, ענו על החידה ותוכלו לזכות במסלול הוט ווילס ענק. היי, אתם עדיין כאן? צאו מהר לאתר זום, מה שבא לכם.